היוש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון. ספיישל שבועות ממשיכים. אז החלטתי לגוון ולהראות לכם איך מכינים מאפה מושלם לחג. הסרטון נעשה בשיתוף פעולה עם תנובה, והיום אני הולכת להראות לכם איך מכינים מאפה שמרים במילוי גבינות ופיסטוק ומעל כדאיף קרנצ'י. זה הולך להיות סופר מעניין. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר נשים 600 גרם קמח, חצי כוס סוכר, קו וחצי שמרים יבשים, ונתחיל בערבול. נוסיף 250 מיל שמנת מתוקה להקצפה, 38% שומן של השף הלבן, ונמשיך בערבול. נוסיף 2 ביצים, רבע כוס שמן ושליש כוס מים, ונמשיך בעיבוד כ-8 דקות. לאחר 8 דקות נוסיף כפית מלח ונמשיך בלישה 8 דקות נוספות. ניקח חתיכה מהבצק, נמתח ונראה שהוא שקפקף. אם הוא שקפקף זה אומר שהוא מוכן והוא מושלם. נעביר לקערה משומנת, נכסה וניתן לזה לדפוח 45 דקות. נעבור למילוי. בקערה נשים 250 גרם גבינת מסקרפונה קולקשן, 2 כפות גבינת שמנת 30% שומן, 3 כפות אבקת סוכר ונתחיל להרבב. נוסיף 2 כפות מחית פיסטוק, 2 חלמונים ו2 כפות קורנפלור. נערבב היטב עד לאיחוד. בקערה נערבב 150 גרם שערות כדאיף עם 100 גרם חמאה מומסת בצורה כזו, ונפתח אותם בזהירות עד שכל הכדאיף מצופה בחמאה. ניקח את הבצק שלנו שתפח מושלם, נוריד לו את האוויר. נחתוך את הבצק לחצי שיהיה לנו קל לעבוד. נרדד כל חצי בצק למלבן ארוך. נמרח את קרם הגבינה המושלם שלנו, תראו איזה מושלם הוא נמרח. פשוט היסטרי. נוסיף שוקולד לבן, פיסטוק עם קצוצים ונגלגל בצורה כזו, כמה שיותר צמוד יותר טוב. נחתוך עם סכין שושנים, ניקח כל שושנה ונעביר לתבנית קפקייקס משומנת. נכסה וניתן להם לטפוח 30 דקות נוספות. לאחר 30 דקות נוסיף מעל בנדיבות מסערות הכדאיף ונכניס את הנור שחומה מראש ל-180 מעלות 25-30 דקות. לאחר הצינון אפשר לקלף את המנג'טים, להוסיף מעל אבקת סוכר בנדיבות וגם פיסטוקים קצוצים. וטאדאם! קבלו את המאפה שמרים כדאיף ההיסטרי הזה. אם אתם חובבי פיסטוק אתם תעופו על זה, בצק רך ומושלם. וואו, אני חייבת לטעום את זה כבר. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה קינוח אתם הכי אוהבים לאכול בשבועות. טוב, בקיצור, מבחן הטעימה. טוב, תקשיבו, הבצק רך בטירוף וחמאתי, המילוי מושלם, הקרנץ' למעלה, אימאלה ואבאלה. בקיצור, רוצו להכין ושיהיה לכם חג שמח.